שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בשידור חי, ושידור חי שקבוצה נכבדה מאוד של אישים יעלו אצלנו בשעתיים הקרובות. שלום, שומעים אותי? שומעים אותך. ורעיון שאני מעלה, אני אשוחח איתך, ואם שפטל ירצה להתייחס לדברים שלך, שפטל, אתה שומע אותנו, אני מקווה, אתה תהיה מוזמן בסוף דבריו של אמיר להצטרף. זהו, מצוין. השפטל בשלב זה תאזין, שלום לך יורם ידידי, הרבה זמן לא דיברנו. תקשיב היטב לדברים, אתה תשמע יורם, אתה תשמע דברים מפתיעים, ואם בתום הדברים של אמיר תרצה להעיר, להוסיף, אתה מוזמן. טוב, אמיר, אני איתך, אני הצגתי אותך, תודה יורם, אמיר, אני הצגתי אותך, אני חוזר ומספר, אתה יושב ראש הליברלים בליכוד, בשבילי זו הפתעה רבתי, ששוב יש ליברלים בליכוד, כלומר נפלא, פעם זה היה צירוף, ליברלים וחירות, ואתה חוץ מזה גם מנהל קרנות אור סיכון, הון סיכון, ועכשיו בוא נצא לתוכנית שלך. מה אתה מציע כפתרון לבעיה העזתית ובעיית העזתים? רשות הדיבור שלך. כן, אני חושב שלא צריך להכביר במילים, כולנו מבינים שהמצב הנוכחי שמתקיים כבר הרבה זמן, אבל המצב הנוכחי לפיו יש בעצם אוכלוסייה שלמה, שמה שיש להם בראש זה לעשות ג'נוסייד, זה לעשות רצח עם ביהודים, זה לא מצב שהוא סביר, זה גם לא מצב שיכול להימשך. זה ברור שהגענו לנקודה שהיא במידה רבה נקודת אל חזור. אני רק רוצה לציין כדי שיהיה ברור, הבעיה איננה החמאס, החמאס כמובן מנהיג את הפלסטינים ברצועה, אבל אין בעצם שום דבר חדש במה שקרה בשבת האחרונה, בסוף המראות שהיו הם מראות שהיו גם בתרפ"ט, בירושלים, בחברון, וזה אותם סוג של מראות שראינו בעצם פעם אחר פעם, כאשר התאפשר לשכנים שלנו לטבוח בנו, הם תמיד טבחו בנו והם רוצים לטבוח בנו. הבעיה איננה החמאס, הבעיה היא שהחמאס נמצא בראש בעצם של הפלסטינים, זו הבעיה האמיתית. אז מתוך הנקודה הזאת בעצם הגענו לתובנה שאנחנו לא יכולים להמשיך לחיות לידם, משום שהמחיר האנושי שנקבע ממנו, מהיהודים, הוא גבוה מדי, אבל גם צריך להגיד את האמת, המחיר שהפלסטינים משלמים הוא גבוה מדי, יש כבר אלפי פלסטינים שנהרגו בסבב הזה, שמצטרפים לאלפים רבים שנהרגו ב-15 השנים האחרונות, עשרות אלפי פצועים, נזק אדיר לרכוש, גם מבחינת זכויות האדם שלהם בעצם המצב הוא בלתי נסבל, ואנחנו צריכים לפתוח קצת את הראש ולמצוא דברים שבעצם יאפשרו יציבות, שגשוג, שקט ושלום לאזור כולו, גם לנו וגם להם. מתוך ההבנה שהם לא יכולים להמשיך לחיות פה, אנחנו צריכים בעצם להעתיק את אוכלוסיית עזה למקום אחר, כאשר המקום ההגיוני ביותר הוא בעצם המקום השכן שלהם, שזה מצרים, בתוך מצרים. אז אני רוצה קודם כל להתחיל עם כמה נתונים דמוגרפיים. יש ברצועת עזה מעט פחות כנראה מ2 מיליון איש, יש היום במצרים כ-113-114 מיליון תושבים, כלומר כל תושבי עזה מהווים פחות מ2% מהאוכלוסייה, שזה לא מספר גדול במונחים של מצרים. כל שנה בעצם מתווספים במצרים לפחות 2 מיליון בני אדם, אם לא יותר, כלומר בסופו של דבר אוכלוסיית עזה כולה מהווה ילודה מצרית של שנה פלוס מינוס. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה היא שהאוכלוסייה של עזה היא אוכלוסייה ערבית, מוסלמית, סונית, שחלקה דרך אגב ממקור מצרי מבחינה היסטורית, וגם האוכלוסייה המצרית בעצם 90% ממנה היא אוכלוסייה ערבית, מוסלמית, סונית, כך שבעצם, שגם כולם כמובן דוברי ערבית, גם שם וגם שם, כך שבעצם אין פער תרבותי, אתני, לאומי, משמעותי, שמונע את קליטתם של תושבי עזה אל תוך מצרים. אלה הנתונים היבשים. עכשיו, ברור, ואנחנו רואים את זה, שמצרים לא רוצה לקבל את הפלסטינים, זה ברור לחלוטין, אנחנו גם מבינים למה, בעצם הם משתמשים בזה. לא, בבקשה ממך, למה? תעמוד על הנקודה, תסביר אותה. הנקודה האמיתית היא שבעצם זה מבחינתם דרך לנהל מלחמה נגדנו. זה חשוב להבין שבעצם אין בעצם שלום בין מצרים במובן הזה של העם המצרי לבין מדינת ישראל, מה שיש זה הסכם שלום, הסכם אי לוחמה בעצם בין המשטר
המצרי, שהוא בעצם חונטה צבאית מאז 1952 ועד היום, קודם כל תחת נאצר, אחר כך תחת סאדאת, אחר כך תחת מובארק, ואחר כך תחת אסיסי, בעצם זה אותו משטר, זה הצבא בעצם ששולט, כבר בשנות ה-70 הצבא הגיע למסקנה שהם לא יכולים להילחם בישראל, אנחנו חזקים מדי, והמחיר שהם משלמים הוא גבוה מדי, והתועלת נמוכה מדי, ובעצם הם נסוגו, מהעימות הישיר מולנו, אבל זה לא אומר שהם הפכו להיות חברים שלנו, בעצם זה אמצעי לחץ שלהם עלינו, וברור שהם לא רוצים לוותר על זה, הם גם לא רוצים להתאפס בעיני העם שלהם כמשת"פים, משום שברור שפינוי עזה מבחינתם וקליטת האוכלוסייה נתפסת כמעשה סוג של מעשה בגידה, ולכן זה לא יכול להתאפס, זה לא יהיה גם כדבר רצוני שהמצרים יקבלו אותו, אין דבר כזה. אבל מאחורי המסך שאותו תיארתי היום, מה שיש זה אינטרסים קרים. מה הם האינטרסים? שוב, בעצם המשטר במצרים הוא משטר צבאי, שכפי שאמרתי שולט שם מאז 1952. עכשיו, המשטר שולט בעצם בכוח, אבל הוא קונה במידה רבה את השלטון בשני אמצעים. קודם כל, יש בסיס של האוכלוסייה המצרית, סדרי גודל של 7% מהאוכלוסייה, נניח 8 מיליון בני אדם, שהם הנהנים הישירים מהמשטר, זה בעצם השכבה העליונה נקרא לזה של האוכלוסייה, שבעצם בוזזת את מצרים וחיה על חשבון, במידה רבה על חשבון כל השאר, להם יש אינטרס כלכלי ברור להמשך השלטון, אבל כמובן זה תלוי באתנן כלכלי משמעותי מבחינתם, ומבחינת כל 93% האחרים של האוכלוסייה, מה שהם רוצים בגדול זה לא למות מרעב, נתחיל לזה ככה, ובעצם מה שקורה זה שהם תלויים במידה רבה בתקציבי העברה, תלושי מזון וכאלה שמאפשרים להם לשרוד, להתקיים בצורה מינימלית. צריך לדעת שהרוב של האוכלוסייה המצרית בעצם מתקיים כמעט על כלום, אנחנו מדברים על אורז ועל פיתות בשווי של אגורה אחד ליום. אמיר שמע, אמיר שנייה. רק עוד משפט, רק להשלים, בעצם המשטר קונה את הנאמנות של האוכלוסייה על ידי הדברים האלה. עכשיו, הבעיה שבשביל זה צריך אמצעים כלכליים, ומדינת מצרים נמצאת על סף פשיטת רגל. זו הנקודה. לפני שבוע וחצי, מודי'ס הורידה את הדירוג האשראי, דיברנו הרבה בישראל, דירוג האשראי, וצריך לדעת ששם הדירוג האשראי הוא על סף פשיטת רגל. אני יודע, כן. שמע, אני ברשותך רוצה לגשת, הדברים מורכבים מאוד, זו תוכנית מורכבת ומבריקה, לוקח זמן להקל אותה, אני רוצה שניגש לעצם הרעיון שלך, ואחר כך נרד לפרטים המורכבים יותר, בסדר? ברשותך. על כן אתה מציע מה? כלומר, אני רוצה לסכם את הנקודה בשלב זה, מצרים בבעיות כלכליות אדירות, מספר הפלסטינים הוא כמו ילודה מצרית בשנה אחת, זו נקודה מאוד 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 חשובה, יש במצרים התנגדות מרחיקת לכת, בכל שכבות האוכלוסייה, לקלוט את הפלסטינים מעזה עליהם, סאדאת היה מאוד מתוחכם שהשאיר לנו את פיצצת הזמן הזו, ואתה אומר שזה בכלל מתוכנן, זה חלק מדרכם להילחם בנו. אשר על כן, מה עלינו לעשות? מה שעלינו לעשות בעצם זה להבין, קודם כל הם לא יקלטו אותם בצורה רצונית, ולכן מה שנדרש לעשות זה בהדרגה. רצונית מצד המצרים או מצד הפלסטינים? גם וגם כמובן, הפלסטינים ודאי שהם לא רוצים, אבל המצרים גם. מה שאנחנו צריכים לעשות, וזה גם ככה הולך לקרות בוודאות, כי פשוט אין ברירה אחרת, אבל היה עדיף לעשות את זה בצורה מסודרת, בעצם לרוקן את הרצועה בהדרגה מהצפון לדרום, בעצם לדחוק את כל האוכלוסייה הפלסטינית הזאת קרוב לגדר עם מצרים, ובעצם לייצר משבר הומניטרי ענק, שבעצם יפיל לחץ אדיר על מצרים, בצורה כזו או אחרת, ברגע שהם שם, צריך למצוא את הדרך לעשות את זה בצורה מתוחכמת, אבל בעצם לפתוח את הגדרות, זה ברור שישראל לא יכולה לעשות את זה בצורה ישירה, כי זה סוג של כמעט הכרזה מלחמה על מצרים, אבל יש כל מיני דרכים, נקרא לזה חכמות ומתוחכמות לעשות את זה, בעצם להפיל את הגדרות, וברגע שנהר, של אנשים, אתה יודע, 2 מיליון בני אדם בעצם חוצים את הגבול ברגל, בבת אחת, אין לך דרך טכנית לעצור את זה, הם גם לא יכולים מבחינת דת הקהל שלהם להתחיל לראות בקהל, זה לא מתקבל על הדעת,
ולכן בעצם הפלסטינים יברחו. עכשיו, ברגע שהם יצאו מהרצועה, צריך לסגור את הדלת, ואז להתחיל משא ומתן איתם, עם המצרים, ובעצם להציע להם חבילת פיצויים ענקית, שמצד אחד הולכת חלק ממנה לפלסטינים עצמם, על מנת שהם יוכלו להתיישב במצרים. כשאני אומר במצרים, אני לא מתכוון למדבר סיני, חבילת הסיוע צריכה להיות מותנית בזה שהשיקום והיישוב מחדש שלהם הוא במצרים פרופר, לא במדבר סיני, אלא מערבית לתעלת סואץ, באזור נגיד או אלכסנדריה. אז מצד אחד כסף ישיר לפלסטינים שמאפשר להם בעצם להתיישב שם, העלות הישירה אנחנו מדדנו אותה לכל היותר זה סדרי גודל של 8 מיליארד דולר, שזה באמת פינאץ, וכמובן בנוסף לזה לתת להם עוד כסף לפלסטינים שיוכלו לגור שם ברווחה תקופה מסוימת, עד שהם נקלטים וסוג של פיצוי, ומצד שני, וזה הנקודה החשובה, זה למשטר המצרי עצמו, צריך למצרים, אולי גם לאנשים מסוימים באופן אישי, כדי לעזור להם לקבל את ההחלטות הנכונות, אבל ודאי וודאי למצרים בתור מדינה, אנחנו חייבים לתת סכומים משמעותיים, שזה נגיד 20-30 מיליארד דולר, שבעצם יאפשרו להם גם לקלוט אותם, אבל גם מעבר לזה יאפשרו למשטר לשרוד במשך שנים רבות מהיום, וצריך לצורך העניין להבין שלא מדובר בסכומים גדולים, כי אנחנו מדברים על תוכנית של עלותה כללית היא בין 30 ל-50 מיליארד דולר, זה פחות ממה שמדינת ישראל לבד הוציאה רק על הקורונה, כלומר לא מדובר בסכומים משמעותיים, אפשר לעשות את זה לבד, ודאי וודאי עם הקהילה הבינלאומית, תבין שבסופו של דבר יציבות ושקט זה האינטרס של כולם, וזה האינטרס של כולם, ודאי שהסעודים יש להם אינטרס כזה, לא מדובר בסכומים גדולים, ובעצם אחרי שהם התיישבו שם, בעצם ובא לציון גואל, נגמר הסיפור. טוב, שמע, מיד נעלה את שפטל, שפטל תתכונן, אני מבקש את תגובתך, אבל לפני כן אני רוצה לחדד 2-3 פרטים ברעיון שלך. הרי מיני הווה עולה השאלה, ויצעקו הצועקים, ואתה הרי ליברל, ואתה כליברל, אני מניח, אתה נגד אבקואציה, כלומר פינוי וגירוש תושבים, אתה בונה תוכנית הרבה יותר מתוחכמת. אתה קודם כל יוצר את האינטרס אצל המצרים. אני מסכם את התוכנית שלך ותוסיף ותאיר פרטים. אחד, המצרים בצרות כלכליות הם עשה פשיטת רגל. פשיטת רגל במצרים זה הסוף של ה-CC וסוף המשטר, ולך תדע מה יהיה שם ומה יהיה לנו איתם אז. אתה אומר, אני מציע לכם פתרון במחיר קליטת 2 מיליון אנשים, שזה כלום, כמו ילודה של שנה אחת, תמורת המון כסף, יצירה ובנייה של דירות ומבנים ל2 מיליון אנשים, ונדמה לי שפה יש איזה פתרון, תן לי עוד רגע, נדמה לי שפה יש איזה דבר שלא עמדת עליו, אז תאיר אותו אתה, בעניין של המגורים. כן, העניין של המגורים יש... תן לי רק, אני רוצה לסגור את העניין ולסכם אותו, ומבחינת הפלסטינים, אתה אומר דבר מרחיק לכת. לכאורה זה גירוש ככל גירוש אוכלוסין, אבל אתה אומר, רבותיי, אני כליברל קובע שזה לא גירוש רגיל, מגרשים אוכלוסייה וזהו זה, תסתדרו, אלא אנחנו בונים לכם מערכת חיים חדשה לגמרי, תקינה, נורמלית, בריאה, אתם תקבלו כסף, השלטון יקבל כסף, וזה יהיה סיפור אחר לגמרי. זה מה שאתה אומר, תוסיף, נסגור את הפרטים, וניתן לשפטל להגיב. אמרת משהו אחד, אנחנו כתבנו את זה בתוכנית שלנו, בעצם אנחנו יודעים שהיום במצרים יש סדרי גודל של לפחות 5 מיליון יחידות דיור פנויות, לאכלוס מיידי. כשאני מדבר מיידי, אני מדבר על מחר בבוקר. בעצם יש אי התאמה בין ההיצע לביקוש של דיור, שזה לא ברור, אבל זה מה שקורה במשטרים מתוכננים. אז בעצם יש סדרי גודל של 400, לכל היותר, שכנראה פחות, אבל לכל היותר, 400,000 יחידות דיור בעזה, כלומר בסופו של דבר מדובר על גם היחידות הדיור הפנויות, היום במצרים מדובר על פחות מ10% מהם. זה לא בעיה, אפשר בעצם לאכלס את כולם תוך ימים, לא שבועות, ימים פשוטו כמשמעו, וכמובן לשלם על זה. אמיר, אני ברשותך, עובר לאדון שפטל. עורך הדין יורם שפטל, תגובתך. מזוקט אין יידיש אין וורט, בחלוימש. אומרים ביידיש על זה מילה אחת, בחלומות. אחוז ההיתכנות של התוכנית הזאת הוא הרבה למטה מאפס. אין שום סיכוי שהמצרים, בגלל מצבם הכלכלי הקשה, יסכימו
בין בגלוי, בין כאילו באילוץ, להתחיל אפילו לחלום על התוכנית הזאת. אני חוזר בי, זה לא בחלומש, זה אפילו לא בחלומש. זה פשוט ניתוק מוחלט, טוטלי, מהמציאות האמיתית שאנחנו חיים בה, ניתוק שהוא בדיוק כמו הניתוק של אגף המודיעין של צה"ל, בליל שישי ולשבת שמחת תורה, שאמר שפני חמאס לא להסלמה. זה אותו סוג של ניתוק מוחלט מהמציאות, כאשר המציאות היא שהמצרים בונים עכשיו קיר בטון אדיר כדי למנוע מפלסטיני אחד לעבור מעזה לרצועה, מפלסטיני אחד. אין לזה שום התכנות בעולם. המצרים רואים כאינטרס לאומי עליון שלהם להכיל אותנו מרורים עם האספסוף הערבו, איסלאמו, ג'יהאדו, שהידו, עמלקו, פלסטינו, אנטישמו, חלאטו, נאצו, פשיסטי של עזה. חד וחלק, הם רואים באינטרס עליון שלהם, אינטרס עליון, במיוחד אחרי שבסקוי לשמחת תורה תשפ"ד, במיוחד אחרי מה שקרה. יורם, הנקודה הובנה. זה אינטרס עליון, ולא רק המשטר המצרי, אלא המוני העם המצרי, רואים בזה אינטרס עליון. לעולם, בשום נסיבות, בשום תנאים, לא עם 50 מיליארד דולר, עם 5,000 מיליארד דולר, המצרים לא יקלטו בין מרצון, בין מחוסר רצון, את יורם, הנקודה ברורה. ידידי יורם, הנקודה ברורה. אמיר, תגובתך. כל הנקודה היא שצריך בעצם לאלץ אותם. ברור לי שיורם שפטל צודק שהם לא רוצים, לא צריך לשכנע אותי, אין פה מחלוקת, זה ברור שהם לא רוצים, צריך בעצם, יש פה בדיעבד ולכתחילה, לכתחילה אין שום סיכוי והוא צודק ב100%. צריך בעצם לאלץ אותם, אני מבין שהם בונים קיר, אבל קירות יש להם תכונה, זה שאפשר להפיל אותם. זה רק עניין, וזה אפשרי, ודרך אגב, בסופו של דבר, זה הכל עניין של סדרי עדיפויות. יש לנו יכולת לעשות את זה, זה רק עניין של רצון. לא, על היכולת דיברנו, בסדר, שמענו אותך. אין לנו יכולת לעשות את זה. ריכוז, דרך אגב, אין בעזה 2 מיליון פלסטינים, כי בעזה, על פי מפקד שצה"ל עשה ב-89, היו 580,000 ערבים, נקודה. נקודה יותר נקודה. בחיים אין שם אדם אחד יותר מ1,300,000, יותר מ1,400,000. בחיים. אז קל וחומר. ריכוז של 1,300,000, אספסוף נאו-נאצי, לא נאו-נאצי, בסמוך לגבול המצרי, יפעיל לחץ לא על מצרים, עלינו הלחץ יהיה, לפתור את הבעיה הזאת, לא על מצרים, עלינו, אנחנו גרמנו לזה, כל העולם יגיד, מה אתם רוצים ממצרים? זה ברור. המדינה שלנו לא מסוגלת, אפילו תחת שלטון מלא של עוצמה יהודית, שהיא תהיה הממשלה בלבד, המדינה שלנו לא תהיה מסוגלת לעמוד בשום פנים ואופן מול לחץ בינלאומי שלא יהיה בדיבורים, יהיה בעיצומים קשים, כן? המדינה שלנו אין שום סיכוי שתעמוד בפני לחצים כאלה של כל העולם עלינו, לא על מצרים. תודה יורם. אמיר? בסדר, אני מבין, אנחנו שומעים את הדיבורים האלה מזה הרבה שנים. לא, יורם מעלה בפניך, אמיר, יורם מעלה בפניך טענה כבדה. אני מבין, אני אומר, אנחנו שומעים את הדיבורים האלה מזה הרבה שנים, ולכן זה לא משהו שניתן לעשות, ושוב, אני מסכים איתו, זה לא משהו שניתן לעשות ביום מן הימים. זה לא תוכנית שאני יכול להגיד עכשיו בעת שלום בוא נעשה את זה, אף אחד, הוא צודק, אבל אנחנו לא ביום מן הימים. אם כך, אמיר, איך כן?
אמרת שיש דרכים, איך כן? כי בסוף, ברגע שנוצר משבר הומניטרי, דרך אגב, לא רק אני אומר את זה, גם האלוף גיורא איילנד אמר את זה בצורה ציבורית, הוא לא... גיורא איילנד הוא איש חכם ביותר, הוא אחראי, וכל הדגנרלים לשעברים יחד איתו אחראי לקונספציה המשוגעת, שמה שצריך שיהיה שקט, לתת יותר פועלים להכניס לארץ, יותר חומרים, ליצור שם תנאי חיים טובים, ואז יבוא גואל על עם ישראל. זה גיורא איילנד. בסדר, אבל... תשאל את גיורא איילנד מה צריך לעשות, תמיד ההפך, תעשה ההפך, תהיה תמיד צודק. ועכשיו ניתן לאמיר להשלים את דבריו. יורם, כן, אמיר? תראו, אני אומר דבר כזה, אנחנו תמיד יכולים לדעת למה לא, אוקיי? אנחנו צריכים לא אבל להתעסק עם מה לא, אלא מה כן. העובדה היא שאנחנו לא יכולים להמשיך לחיות, זה לא משנה אם יש 1,300,000 או 2 מיליון לצורך העניין, זה לא רלוונטי, אנחנו נגלה את זה בדיעבד בדיוק כמה היה, זה לא משנה. בסופו של דבר אנחנו לא יכולים להמשיך עם המציאות הזאת, הם לא יכולים להמשיך לחיות כאן, וצריך למצוא את הדרך, בעצם להעתיק את מכל מגוריהם למקום אחר, בו הם לא יציקו לנו, והם לא ירצו לעשות לנו רצח עם. עכשיו, למצוא בעיות במה שאני מציע, זה מאוד קל, וידידי יורם שפטל עשה את זה בכישרון, והכל טוב. אני אומר, אנחנו צריכים למצוא פתרונות כדי שזה כן יקרה. אני לא בא וטוען שיש לי את כל התשובות לכל השאלות, זה לא נכון. אני אומר דבר כזה, בכל מקרה אנחנו הולכים, זה לא משנה מה אני אומר דרך אגב, או מה אני חושב, כי אנחנו הולכים בעצם לכבוש את הרצועה כך או אחרת, ובעצם המשבר ההומניטרי כבר החל והוא יחריף. לא משנה מה יקרה. אז היות שזה גם ככה המצב, אז צריך לעשות את זה בצורה חכמה, לייצר את התנאים שיאפשרו את המעבר שלהם. דרך אגב, אם זה בלתי אפשרי במצרים, אפשר לחשוב על אופציות אחרות במקום אחר על פני כדור הארץ, לא בטוח שזה אפשרי, אני לא יודע, אבל בכל מקרה אנחנו צריכים שהמטרה בסופו של דבר צריכה להיות ריקון רצועת עזה, סיפוח שלה והפיכתה לחלק מדינת ישראל. אין שום דבר אחר זו לזה שהוא יכול להתקבל על הדעת. שום דבר, וכבר ניתן את הדרך להגיע לתוצאה הזאת. ואני חושב שיצאנו דרך שיש בה התכנות ושיבחנו אותה. אמיר, שמע, מה שלא יהיה, את זה אף אחד לא ייקח ממך, אתה מעלה סוף סוף פתרון, יורם אומר שהוא לא אפשרי בכלל, אבל בין אם אפשרי ובין אם לאו, אתה מעורר סוף סוף דיון עם איזשהו רציונל בתוכו, מה עושים הלאה עם המקום הקשה והנורא הזה, הארור הזה, אני לא חושב שאנחנו יכולים לחיות שרוצים לעשות רצח עם לעם היהודי בארץ ישראל. זה לא מתקבל על הדעת. האנשים האלה, וזה מה שצריך דרך אגב לשדר החוצה, אנחנו לא יכולים לחיות עם אנשים שבעצם בכל אפשרות ישמידו אותנו, זה לא סביר, זה לא מתקבל על הדעת. וצריך לעשות את זה בצורה הומנית כמה שאפשר. תרומתך גדולה לעניין, אתה מעורר דיון, ואני מניח שהדיון שהתחיל כאן, אתה ויורם, לא יסתיים כל כך במהרה, וגם אנחנו נמשיך לשוחח איתך ותהיינה תגובות, ונראה איך נגלגל עם העניין. אמיר ויטמן, תודה רבה לך.